It's a big honor to have at the school Theo Angelopoulos alongside with Dan Fainaro. From a very personal, you need a mic? From a very personal point of view, when I was 23, I was very ambitious. And I was a journalist and film critic, and I arranged myself to go to Cannes Film Festival. It was 1975, and in the same year, two of the premieres in Cannes were one, Taxi Driver by Scorsese, and from different point of view, Le Voyage de Comédien, מסע השחקנים בעברית, by Theo Angelopoulos. And I entered to see Angelopoulos' film without practically knowing nothing about him. I knew that it's going to be subtitled in French, which I speak less, definitely than, can understand less than English. And I didn't know that the film is going to be more than 3 hours. And so I entered the film sitting on the side, potentially to walk out. And I saw one of the greatest and shocking films that I've seen in my life by that time. Shocking film in its conception of time, troubling film regarding how, in one film, a country's tragedy, Greeks, tragedy is being put on the screen, and how the big forces of history are crushing the human forces, the human people, let's say the small אנשים פשוטים of Greece. And since then, I've been following Theo Angelopoulos' works, and it's our honor to have here one of the greatest European directors, and not only directors or filmmakers, but also thinkers. And it's a great honor. And Dan Fainaro, who is writing, renowned internationally film critic, who is writing for Screen International. Dan and Edna are close friends of Theo Angelopoulos and are accompanying, מלווים his works for more than 35 to 40 years from his start. So, thank you for coming. And Dan. I'll hold it. אוקיי. זהו. אני מבין, להבדיל מרנן, אני ראיתי את הסרט באותה הזדמנות, וגם אני ישבתי בצד, ואני ידעתי מה אורך הסרט, וגם אני התכוננתי לברוח, כי לא ידעתי איזה מין סרט זה יהיה. היה לי גם נקע ברגל, הרגל הייתה ככה, ובכל זאת ישבתי 3 שעות ו40 דקות, ואני מוכרח לומר שמאז דאגתי להכיר את תיאו אנגלופולוס ולהיות חבר שלו. אבל אני חושב שאולי בהזדמנות הזאת כדאי להתחיל מסרט שעד כמה שרנן מספר לי, אתם ראיתם פה. סרט בשם נוף בערפל. סרט שעוסק בהרבה מן הנושאים הכלליים של תיאו אנגלופולוס, אבל לא אני אדבר, הוא ידבר. אני רק אתרגם. ואני נמצא כאן משום שהוא מדבר צרפתית ולא אנגלית. לפי דעתי זהו סרט שלא רק עוסק בנושאים שתיאו אנגלופולוס רגיל לעסוק בהם, כלומר, העבר, ההווה והעתיד של יוון, אלא זה גם אחד הסרטים האישיים ביותר שלו, ואולי הנוגע ביותר ללב מכל הסרטים שלו. Ouais, je parle français malheureusement, mon anglais est terrible. Alors, ces films, c'est le 3e d'une trilogie sur les silences. זהו הסרט השלישי בטרילוגיה של סרטים על השתיקה. Le premier, c'était le voyage à Cythère. הראשון היה המסע לקיטרה שראיתם גם. Silence de l'histoire.
שתיקת ההיסטוריה, Le deuxième, c'était l'apiculteur, השני זה היה מגדל הדברים, silence de l'amour. שתיקת האהבה, Et le troisième, silence de Dieu. והשלישי, הסרט הזה, נוף בערפל, השתיקה של אלוהים. Voilà, ça c'était le... silence de Dieu. Le Père, c'est une métaphore. האב הוא בסופו של דבר מטאפורה. C'est chercher à quelque chose qui est au-delà. זה משהו שהוא מעבר, vers lequel on tend, שמנסים להגיע אליו, on appelle קוראים לו, et on avance. ומנסים להתקרב אליו, Mais on n'arrive jamais. אבל אף פעם לא מגיעים אליו. Voilà, ça c'était l'idée. זה גם סיפור של שני ילדים שחושבים שהעתיד הוא אי שם בחוץ, איפה שנמצא אותו האב. D'abord, il faut dire que cette histoire, cette petite histoire de deux enfants qui ont cherché leur père, c'était une vraie histoire passée dans les journaux. La police a... מדובר בסיפור אמיתי, כלומר העלילה על שני הילדים שיצאו לחפש את אבא שלהם, זה סיפור אמיתי שפורסם בעיתונים והוא מצא אותו בעיתונים. Leur mère le cherchait parce qu'ils sont disparus de la maison, donc la police les a trouvés. Et quand on leur a demandé où vous allez, ils ont dit on va en Allemagne, à notre père. הם נעלמו מן הבית, האמא שלהם חיפשה אותם, פנתה למשטרה, וכאשר מצאו אותם, ושאלו אותם לאיפה אתם הולכים, הם אמרו, אנחנו הולכים לגרמניה, לאבא שלנו. C'est la deuxième fois que j'utilise un fait divers. זאת הפעם השנייה שהוא משתמש בסיפור עיתונאי. Mon premier film, La Reconstitution, הסרט הראשון שלו, השחזור, c'était aussi parti d'un fait divers. גם הוא היה מבוסס על סיפור אמיתי. Un meurtre, une femme et son amant qui ont tué le mari. סיפור של רצח, אישה והמאהב שלה שרצחו את הבעל. Et c'est encore l'Allemagne, וזה שוב מדובר parce que lui, il בגרמניה, revenait de l'Allemagne. כי הבעל חזר הביתה לכפר קטן ביוון אחרי שהוא עבד בגרמניה. Comme selon la mythologie grecque, ממש כמו במיתולוגיה היוונית, Agamemnon qui revenait de la guerre, אגממנון שחזר מן המלחמה, qui était tué par sa femme et son amant, שנרצח על ידי אשתו והמאהב שלה, et ce sont les enfants qui se sont vengés. והילדים שלו Oreste et נקמו את Electra. נקמתו, Oreste et Electra. הילדים אורסטה ואלקטרה. Et j'ai compris que parfois, les faits divers, c'est-à-dire les petites histoires qui sont écrites dans les journaux, הבנתי שמדי פעם, לפעמים, אותם הסיפורים הקטנים שמגיעים לדפים האחוריים בעיתונות, si on essaye de s'approcher אם מנסים להתקרב אליהם et de les voir, ולראות אותם מקרוב, font référence chaque fois מתייחסות תמיד à quelque chose qui vient de très loin. למשהו שמגיע מרחוק מאוד. Je ne dirais pas l'histoire grecque, הוא לא רוצה לומר ההיסטוריה של יוון, vous pouvez dire facilement la Bible, vous pouvez dire אפשר לומר quelque chose qui existait אפשר באותה מידה להתייחס לתנ"ך, depuis la naissance du monde. משהו שהיה קיים מאז ומתמיד, מאז נוצר העולם. Cela donne au film quelque chose qui n'est pas local, זה, n'appartient pas à la Grèce ou à Israël, mais dans le monde. זה tout le נותן monde. לסרט מימד שהוא מעבר למימד המקומי. זה לא אירוע שקורה ביוון או בישראל או במקום מסוים מוגדר, זה אירוע שיכול להתרחש בכל מקום בעולם. Quand j'ai fait les voyages de comédiens, כשהוא עשה את pour מסע lesquels il a השחקנים parlé votre שדיברנו עליו קודם לכן, directeur, le film a été projeté au Japon. הציגו את הסרט ביפן. Il a eu le Grand Prix, etc., etc. הוא זכה שם להרבה פרסים,
je suis arrivé au Japon pour la projection. הוא הגיע ליפן כדי להציג את הסרט. Et j'ai fait une visite aussi au musée de Hiroshima. ובאותה הזדמנות הלך לבקר במוזיאון של הירושימה. C'est le directeur du musée de Hiroshima qui nous a fait promener pour voir. ומנהל המוזיאון לקח אותם כדי להציג בפניהם את המוזיאון. Vraiment une histoire terrible. סיפור איום ונורא כמובן. À un moment, on écoute des voix. ברגע מסוים שמענו קולות. Le directeur, c'était un enfant de Hiroshima. המנהל של המוזיאון היה אחד מניצולי Il הירושימה. n'avait pas d'oreille, לא היו לו אוזניים, sans oreille. Et il savait qu'il allait mourir bientôt. והוא ידע שהוא עומד למות בקרוב. Mais il était, comme vous le savez bien, vous l'avez vu récemment avec cette histoire de... Ils ont comme si rien ne se passe. אבל הם מתנהגים, ואפשר היה לראות עכשיו, בטרגדיה שהייתה עכשיו ביפן, Incroyable. הייתה לו התנהגות כאילו ששום דבר לא קורה, שום דבר C'est מיוחד pas לא la קורה. Méditerranée du tout. זה בכלל לא המזג C'est של pas הים תיכוני. l'explosion, votre explosion, notre explosion, etc. devant les événements. זאת לא ההתפוצצות שיכולה לקרות בארצות הים התיכון, ביוון או בישראל, באירועים אפילו לא דומים, הרבה יותר קטנים מזה. Alors on écoute des voix, שומעים קולות, on s'arrête. עוד נעצרים, Il y avait quelqu'un qui venait de loin. מישהו התקרב מרחוק, Il était aussi avec deux yeux comme ça. גם לא היו עיניים מהסוג Moi, הזה, je pensais qu'il est japonais. ואני חשבתי שהוא יפני. Mais le directeur m'a dit que c'est un Coréen. אבל מנהל המוזיאון אמר לי שמדובר בקוריאני. Il est venu, il faisait des inclinations הוא בא continuelles וקד comme קידות, les Asiatiques et il pleurait. והוא בכה. Et je demandais pourquoi. ושאל מדוע אתה בוכה? Alors, lui il parlait pendant qu'il pleurait, il parlait aussi. הוא בכה וסיפר, Il a dit qu'il a vu le voyage du comédien הוא ראה את מסע השחקנים, et il disait que c'est mon histoire. הוא אמר לו, זה הסיפור שלי, הקוריאני אמר, זה הסיפור שלי. Du moment où on rencontre un Coréen au musée de Hiroshima qui dit que c'est mon histoire, alors c'est une histoire qui n'appartient pas à moi, ni au peuple grec, mais appartient au monde. ברגע שהוא יכול לפגוש קוריאני במוזיאון בהירושימה, שאומר לו, זה הסיפור שלי, מן הסתם מדובר בסיפור שהוא לא יווני, הוא לא סיפור שלו, הוא לא שייך למקום מסוים אחד, זהו סיפור אוניברסלי. Voilà, une réponse qui n'est pas directement la réponse תשובה שאינה תשובה ישירה לשאלה שהוא que נשאל, je cherchais, mais je voulais dire quelque chose qui est très important pour le cinéma que nous faisons. אבל מה שהוא מנסה לומר זה משהו שנראה לו חשוב מאוד לקולנוע שעושים. Le public idéal, c'est l'homme, הקהל האידיאלי הוא האדם, partout dans le monde. בכל מקום בעולם. Ça, c'est une identité spéciale. מבלי להתייחס לזהות מסוימת אחת. Avec lui, on fait du cinéma, עושים à lui, סרטים, on s'adresse. עושים סרטים בשבילו, והסרטים האלה פונים אליו, אל האדם, אל בסיס האדם. Et je voudrais vous dire qu'en faisant du cinéma, par exemple, là, moi j'ai vu 2 films israéliens récemment. Pas récemment, il y a 2 ans. הוא ראה לפני כשנתיים, שנה וחצי. הוא ראה 2 סרטים ישראלים לפני כשנה וחצי. J'ai vu un film qui s'appelait Le Banon. הוא ראה את לבנון, Je ne suis pas israélien, הוא לא ישראלי, mais il parlait à moi. אבל הוא דיבר אליו. C'était un film, j'étais bouleversé par le film. הסרט זעזע אותו. Ça, ce film appartient à mon histoire.
הסרט הזה שייך להיסטוריה הפרטית שלו, כמו להיסטוריה הפרטית של שמואל מעוז שעשה אותו. לכל אורך הקריירה שלו, בכל פעם שהוא עושה סרט, אומרים, הנה שוב אפשר לזהות בסרט את הבסיס, את המקור של המיתולוגיה היוונית. האם זאת נקודת המוצא שלו, או שזה יוצא כך כי כך הוא חושב? D'abord, faut bien dire que là, j'appartiens à une génération de Grecs. הוא צריך להתחיל ולומר שהוא שייך לדור של יוונים. Maintenant, c'est pas la même chose. היום הזמנים השתנו. Nous, on était élevés avec אנחנו גדלנו על המיתולוגיה היוונית. la mythologie et la littérature grecque ancienne. ועל הספרות היוונית העתיקה. Depuis à l'école. מאז ימי בית הספר. C'est comme si ça devenait partie de notre histoire. זה היה חלק אינטגרלי מההיסטוריה שלנו, Et en même temps, on savait qu'il y a quelque chose qu'on pouvait appeler profondeur. ואפשר היה למצוא בו עומק. En revenant en arrière, pour revenir au présent, חזרנו אחורנית כדי לשוב שוב להווה, on retrouvait le temps. ומצאנו את המשמעות של הזמן. Où ça me rappelait un peu Proust et à la recherche. זה הזכיר לי קצת את הספר של פרוסט, בחיפוש אחרי הזמן האבוד. Et comme mes films et mon travail est axé sur le temps, מאחר שהסרטים שלי בנויים על ציר הזמן, dans toutes les visages du temps, על כל האספקטים של הזמן, les temps historiques הזמן ההיסטורי et les temps personnels, והזמן האישי, les temps comme durée הזמן כפרק זמן, כהמשכיות, et les temps כמשך זמן, comme ouverture vers l'avenir. וכפרספקטיבה לקראת העתיד. Instinctivement, באופן אינסטינקטיבי, sans, disons, c'est presque naturel. זה כמעט טבעי, Chaque fois que je fais quelque chose, בכל פעם שאני עושה סרט, je pense en même temps à sa profondeur. אני חושב באותו הזמן על העומק של הסיפור. De quel temps il vient, מאיזו תקופה הוא בא, de quel passé, מאיזה חלק של העבר, quelle est sa présence, מה משמעותו בהווה, et quelle est sa perspective vers l'avenir. ומה הפרספקטיבה שלו לקראת העתיד. Je cherche quelque chose qui soit stable, qui parle de la condition humaine, qui est toujours la même depuis la naissance du monde. אני מחפש תמיד משהו שמדבר על קיום האדם, משהו שצריך להיות אותו הדבר, יציב ולא משתנה מאז שנברא העולם. Maintenant, Oui. je préfère écouter des questions. Il y a une seule question encore que je voulais te poser, parce qu'après, peut-être on va faire référence à ça aussi. Tu as parlé de l'avenir. Parle-nous un petit peu de ce que tu vois comme l'avenir du cinéma. מאחר שהוא דיבר כבר על פרספקטיבה על העתיד, שיאמר כמה מילים על מה הוא רואה כעתיד הקולנוע. Tout à l'heure, je t'ai dit quelque chose. כן, לפני כמה דקות הוא אמר לי משהו. Tu veux que je répète? Je suis pessimiste. Il m'a dit non, il ne faut pas être pessimiste, il faut être optimiste. Je dis que l'optimisme, c'est le maquillage du pessimisme. טוב, אז כדי לחזור, קודם כל הוא אמר זאת שאלה מאוד כואבת, אחר כך אמרנו לו שצריך להיות אופטימיסט, והוא אמר שהוא לא, הוא אמר שהוא פסימיסט, ואנחנו אמרנו לו שהפסימיזם זאת המסכה שמאחוריו מסתתר האופטימיסט. Ou la protection du pessimisme.
או ההגנה של האופטימיסט מפני אפשרות שאולי הוא טועה. L'avenir העתיד. du cinéma. Je peur. הוא פוחד, הוא חושש, Le cinéma, שהקולנוע, כמו שאנחנו מכירים אותו, tel qu'on l'a aimé, כמו שאהבנו אותו, tel qu'on l'aime, שאנחנו אוהבים אותו היום, demain sera une histoire comme l'opéra. יגיע מחר לעמדה דומה לעמדה שיש לאופרה היום. C'est-à-dire une histoire élitiste. כלומר, אומנות אליטיסטית. Malgré les possibilités de faire du cinéma, à travers les moyens digitaux, à travers des petites caméras, même avec des photographies, avec des machines de photographie, etc., למרות ההתפתחות הטכנולוגית שמאפשרת היום לעשות סרטים במחירים הרבה יותר זולים, עד כדי כך שאפשר לעשות סרטים אפילו בטלפון סלולרי, malgré tout ça, למרות הכל, les cinémas, הקולנוע, en tant que moment dans lequel on plonge dans un univers, et là-dedans, on sent qu'on voyage dans le temps, ça sera une histoire élitiste de demain. הקולנוע כפי שהוא רואה אותו, הקולנוע שבו אפשר לצלול פנימה, להרגיש שאתה שייך ונמצא בתוכו, ודרך זה לקבל מין פרספקטיבה על כל מה שקורה סביבך, הקולנוע הזה בעתיד יהיה אומנות אליטיסטית, כפי שהוא אמר, כמו האופרה. Voilà, ça c'est... זהו, maintenant, on va poser des questions. On va attendre les questions. עכשיו, הגיע התור שלכם לשאול שאלות. כן. קודם כל אני מאוד מאוד אוהבת סרטים שלך. קצת יותר בקול רם. קודם כל אני מאוד מאוד אוהבת סרטים שלך. אלה הם בוקו טיפים. ואחד מהדברים, ואני אוהבת אותם בגלל שהם כל כך שונים מכל הקולנוע האחרת. Parce qu'ils sont tellement différents de tout le reste du cinéma. ותמיד חשבתי כאילו מאיפה, כאילו, איך זה נולד אצלך, את הסגנון שלך, את הטייקים האינסופיים, כי בזמן שאתה התחלת לעשות סרטים, לא היו במאים רבים שצילמו את הסרטים בכל כך מעט טייקים ושלקחו כל כך הרבה זמן, כאילו, כל הכוריאוגרפיה, כל הקצב של הסרטים שלך, מאיפה, איך הגעת לסגנון שלך? Moi, je reçois cette question très très souvent. C'est étrange. C'est-à-dire, je suis surpris moi-même. Pourquoi cette question? Parce que je sais que dans la littérature, il y a des écrivains qui écrivent avec des phrases très longues et des écrivains qui écrivent avec des phrases très courtes. הוא מופתע מן השאלה מפני שהוא יודע שלמשל בספרות יש סופרים שכותבים במשפטים קצרים מאוד ויש סופרים אחרים שמשתמשים במשפטים ארוכים מאוד. Dans une phrase, par exemple, de Proust, il y a un long plan séquence. במשפט אחד של פרוסט יש 5 שוטים ארוכים. Ou Faulkner, או פוקנר, ou d'autres encore, Joyce. או ג'יימס ג'ויס. Comment se termine l'Ulysse de Joyce? איך מסתיים יוליסס של ג'יימס ג'ויס? Avec le monologue de Molly. Le monologue de Molly, c'est une dizaine de pages. תלוי בהוצאה, הוא כנראה היה לו מזל, הייתה לו הוצאה קצרה. המונולוג של מולי בהוצאה שאני קראתי הוא 42 עמודים, בלי שום סימני פיסוק. Mais les choses commencent. L'histoire a commencé. Elle est très vieille, l'histoire. זה סיפור ישר מאוד. Homère, הומרוס, dans l'Odyssée, באודיסאה. non,
pas l'Odyssée, l'Iliade. l'Iliade, l'Iliade. il y a une description des armes d'Achille, יש des תיאור armes, של כלי הנשק של אכילס, qui est quelque pages aussi. שנפרס על פני כמה עמודים. Je veux dire que là, ça c'est les longues phrases. אלה המשפטים הארוכים. Quel est l'avantage? Ça c'est une autre histoire. מה היתרון בשפה כזאת? D'abord, il זה faut סיפור dire אחר. qu'on peut s'exprimer de différentes façons, avec de longues phrases ou de courtes phrases. Parfois, et à mon sens, d'abord, on ne choisit pas d'écrire comme ça. On est choisi. צריך לומר שאפשר לדבר בשני סוגים. אפשר לדבר במשפטים קצרים, אפשר לדבר במשפטים ארוכים, והוא אומר, לדעתי, לא אתה הוא זה שבוחר איך אתה הולך לכתוב או לעשות סרט, אלא הסגנון הוא זה שבוחר אותך. Et puis, je ne peux pas faire autrement. C'est-à-dire, הוא לא יודע לעשות אחרת. j'écris dans le scénario avec des phrases, quand j'écris, plus courtes, beaucoup plus courtes. כשהוא כותב את התסריט, המשפטים בתסריט, J'écris une scène. הוא Et כותב après, je me trouve sur le plateau pour la tourner. ואז הוא מגיע לבמת הצילום כדי לצלם. Et les quelques phrases courtes deviennent une seule phrase, c'est-à-dire un plan séquence. וכמה משפטים קצרים הופכים יחד לשוט אחד ארוך שמחבר את כל המשפטים האלה. Où il y a là, une phrase principale שיש בה משפט עיקרי et une série de virgules après, והרבה מאוד פסיקים באמצע, avec des phrases secondaires. עם משפטים משניים. C'est aussi une question de temps. זה גם עניין של זמן. Au lieu de de faire un point, במקום לשים נקודה, c'est-à-dire arrêter le temps, כדי לעצור on fait des pauses את ההמשכיות, entre phrases principales et secondaires, עושים הפסקות בין משפטים ראשיים ומשניים, où la pause, c'est temps. שההפסקה Petit שמפריעה arrêt להם de temps. הוא זמן. Passage d'un à l'autre avec une respiration. הוא, במקום לעצור את הזמן, הוא עובר מהאחד לשני כאילו דרך נשימה. הוא מפריד בין משפט אחד לשני דרך נשימה. Il y a une autre histoire. יש עוד סיפור. C'est musical aussi. זה קשור גם למוזיקה. C'est une autre musique. זאת מוזיקה מסוג אחר. Qui fait des mouvements. שעושה תנועות, Il ne s'arrête pas, היא לא נעצרת. mais elle continue avec des moments où il monte et il descend. Et il היא y a נמשכת, עולה des petites ויורדת, pauses intermédiaires qui sont des respirations aussi. ויש, אם יש הפסקות קטנות, הן הפסקות שהן בעצם נשימות לפני שממשיכים באותו המשפט. אני חוזר על השאלה לטובת מי ששומע. השאלה היא, מאחר שיודעים שהוא מצלם בטבע, עד כמה הוא מתחשב במקרה בזמן הצילום. Non, c'est faux. moi, J'utilise très souvent des décors. Non, j'utilise très souvent des décors. Mais des décors que je fabrique moi-même, hein, הוא משתמש לעתים קרובות מאוד. et qui ont une apparence tellement vraie, alors vous pensez, et ils sont aussi mêlés à des choses qui sont vraies, c'est-à-dire à l'intérieur, par exemple, d'un complexe de maison, moi je fais une introduction de quelque chose qui complète ça d'une autre façon, mais qui est mon décor. הוא מנסה להסביר שהוא בונה תפאורה, לפעמים הוא בונה את כל התפאורה, לפעמים הוא בונה פרט אחד בתוך מקום אמיתי שקיים, ואותו פרט קטן שנבנה וקיים, שמוכנס בתוך המקום הקיים, משנה את האופי של התפאורה. אני יכול רק להעיד שראיתי את הכפר השלם שהוא בנה בנמל סלוניקי, לסרט שלצערי הרב לא הופץ בארץ, שהיה סרטו לפני האחרון, השדה המייבב, הבוכה, Weeping Meadow, שלא הוצג בארץ.
Tu sais, il y a des incidents positifs et des incidents négatifs. זהו, יש מקרים חיוביים ומקרים שליליים. Par exemple, למשל, si un acteur, au moment où il est filmé, il touche parce que lui vient quelque chose, on le coupe peut-être. כלומר, אם שחקן שצריך לעשן פתאום מתחיל להשתעל מפני שהוא נשם בכיוון הלא נכון, אז עוצרים את השוט. Mais si il fait un geste qui n'était pas prévu, imaginez-vous par exemple, je vais vous raconter une histoire avec un acteur. Vous parlez surtout des acteurs, non? את מדברת על, את מתייחסת Parce לשחקנים? que autre incident, je ne sais pas. או שוב, non, une voiture qui passe dans le fond ou des choses. Oui, ça on coupe, ça dépend. זה תלוי אם זה נכנס למסגרת של הסרט Ça dépend. או לא. זה תלוי. Je prévois parfois, toutes les fois, qu'il ne passe pas de voiture. הוא משתדל שלא יקרו מקרים כמו למשל מכונית שעוברת ברקע. Mais à part ça, pour les acteurs, c'est אבל plutôt לגבי une השחקנים, histoire. Il y a des fois où les acteurs offrent beaucoup plus que tu demandes. יש לפעמים ששחקנים מגישים לך הרבה יותר ממה שאתה מבקש מהם. Ça, par exemple, une fois, Elia Kazan me disait comment il a travaillé avec Marlon Brando. איליה קזאן פעם סיפר לו איך הוא עבד עם מרלון ברנדו. Et il m'a dit, écoute, Marlon me disait, laisse-moi, dis-moi les mouvements seulement, et laisse-moi. Et si ça ne te plaît pas, alors tu me corriges, tu me... מרלון ברנדו נהג לומר לאיליה קזאן, תגיד לי מאיפה עד איפה אני צריך לזוז לפני המצלמה, ותן לי, אני כבר אעשה את זה בעצמי, את כל מה שצריך. אתה תראה, אם זה מוצא חן בעיניך, בסדר, אם לא, נצלם את זה שוב. Mais chaque fois, c'était tellement meilleur de ce que j'attendais. Il אבל me בכל disait, פעם שהוא נתן לו לעשות את זה, זה יצא כל כך הרבה יותר טוב ממה שקזאן עצמו תכנן, et alors je n'interrompais pas. אז כמובן שהוא לא הפסיק אותו. Il me donnait beaucoup plus de ce que הוא j'attendais. נתן הרבה יותר ממה שציפו ממנו. Ça arrive. זה קורה. Il y a des moments privilégiés pour l'acteur, où l'histoire du film coïncide avec une histoire personnelle parfois. יש מקרים שבהם הסיפור של הסרט Et cela devient, זהה או דומה לסיפור של השחקן. devient une histoire personnelle au deuxième degré. וזה הופך להיות כאילו סיפור אישי של השחקן במישור שני. Il y a une vérité dans ça יש אמת בדבר הזה, qu'on ne peut pas obtenir שאי אפשר להשיג avec des moyens techniques. באמצעות הטכניקה. Sauf si on est Laurence Olivier ou je ne sais pas qui. רק אם אתה לורנס אוליבי או מי יודע מה. כן. השאלה היא, מדוע כמעט כל הסרטים שלו מצולמים בחורף, למרות שיוון היא ארץ ים תיכונית ומזג האוויר שלה דומה במידה רבה לישראל, והשלג הוא תופעה נדירה שם ולא שכיחה. Tu sais, hier, j'ai eu mes amis israéliens qui m'accusaient de, dès que je suis venu en Israël, j'ai amené la pluie. זהו. אמש הוא פגש כמה ישראלים שהאשימו אותו שברגע שהוא בא לישראל הוא הביא איתו את הגשם. J'avoue que je ne sais pas. הוא מודה שהוא לא יודע. Je pense que les temps, c'est-à-dire le choix du temps, l'appel à la pluie, au gris, etc., à la grisaille, la neige et tout ça, c'est quelque chose que je ne peux pas contrôler. המשיכה שלו למזג האוויר הזה, לשמיים האפורים, לשלג, זה משהו שהוא שהוא לא שולט בזה. J'ai l'impression que ça c'est quelque chose, une projection intérieure. זו כנראה הקרנה פנימית. Donc j'ai absolument besoin שהוא זקוק לה, pour me sentir en état de, je ne sais pas, c'est ce qu'on appelle invitation à la danse. זה משהו שהוא זקוק לו
כדי למצוא את עצמו במצב של, הוא קורא לזה הזמרה למחול, זאת אומרת שהוא מוכן להיכנס ולהתחיל לעבוד. Je ne peux pas répondre. אין תשובה יותר מדויקת, אין לו תשובה יותר מדויקת מזאת. כן. אני אשמח אם הוא יכול לספר קצת על התהליך העבודה שלו עם אלני, המוזיקאית שלו. שואלים כאן על תהליך העבודה של אנגלופולוס עם המלחינה שלו, אלני קריינדרו. Avec Hélène, je travaillais, la première fois que je travaillais, c'était pour le voyage à Citer. הפעם הראשונה שהוא עבד איתה זה היה במסע לקיטרה. Je connaissais un peu sa musique. הוא הכיר במעט את המוזיקה שלה. Et quand j'ai commencé à faire des films, כשהתחיל לעשות סרטים, je n'aimais pas beaucoup la musique הוא לא אהב מיוחד את השימוש במוזיקה. qu'on utilise dans les films, שנוהגים להשתמש בה. remplie de musique, etc. הרבה מוזיקה שכאילו ממלאת את כל הסרט. Surtout, me gênait le cinéma américain, זה הפריע לו באופן מיוחד בקולנוע האמריקאי. où il y a la musique partout. שם יש מוזיקה כל הזמן. Une fois, j'ai essayé de voir le film de John Ford, הוא פעם ניסה לראות סרט של ג'ון פורד, un film de John Ford, sans musique. בלי מוזיקה, Je vous assure que c'était meilleur. ולדעתו זה היה יותר טוב. Bon, j'ai commencé par ne pas aimer la musique dans les films, כלומר, סוף. התחיל בלי לאהוב את המוזיקה. sauf la musique live, la vivante, c'est-à-dire qui sort de quelqu'un qui זאת chante, אומרת, רק, הוא יכול לקבל מוזיקה שיש לה סיבה בסרט, מישהו שפותח רדיו ושומעים מוזיקה, מישהו ששר על במה ושומעים שיר, אבל לא מוזיקת ליווי. un orchestre qui joue, quelqu'un qui... Ouais. Bon. Le deuxième film s'est passé comme ça aussi. הסרט השני שהוא עשה, Le premier, le deuxième. הסרט הראשון והשני היו כאלה. Le troisième, בסרט il השלישי, y a beaucoup de musique, mais c'est l'orchestre des uns des autres. אבל בסרט השלישי, איפה שיש מוזיקה, זאת התזמורת שבעצם מופיעה בסרט. Avec des chansons de l'époque. שמבצעת שירים Comme les באותה films תקופה. traversent une période מאחר שהסרט עובר בתקופה של historiquement très longue. כן. Mais quand j'ai fait Alexandre le Grand, אבל כשהוא עשה את אלכסנדר הגדול, et je pensais comment construire le film, הוא חשב על איך לתת לסרט מבנה. et j'ai senti que j'avais besoin de construire le film comme une messe byzantine. הוא הרגיש שהוא צריך לתת לסרט מבנה של מיסה ביזנטינית, Où il y a des solis שבה יש זמרים סולנים et les chœurs. ומקהלה. Par exemple, vous pouvez donner le solo par un instrument comme flûte, הסולו יכול להיות כלי כמו החליל, et puis les voix humaines qui faisaient un basso continuo. וקולות האדם שסיפקו את הבאסו קונטינו, כלומר את הבסיס ההרמוני של המיסה. Et c'est comme ça qu'il a construit le film, même les mouvements dans les films ככה הוא בנה את הסרט, אפילו את התנועות בתוך הסרט. prennent considération de ça. כל התנועות האלה מתחשבות במבנה הזה שהוא רצה אותו. Après, j'ai fait Voyage à Citer. אחר כך הוא עשה את המסע לקיטרה, Et là, la musique, je sentis que j'avais besoin de la musique, ושם הוא הרגיש שהוא זקוק למוזיקה. c'est-à-dire d'un thème musical נושא מוסיקלי, qui serait le thème שיהיה הנושא de, du metteur en scène. של הבמאי, זה שמספר את הסיפור. J'étais au Japon הוא היה ביפן pour le voyage de pour Alexandre le Grand. כדי להציג את אלכסנדר הגדול. Et j'ai passé un moment extraordinaire avec Kurosawa, הוא בילה, הייתה לו הזדמנות נהדרת לפגוש את un קורוסאווה. après-midi, אחר צהריים שלם, en parlant de la qualité du noir et blanc dans les films. שלכל אורך אותו אחר צהריים דיברו Pardon, pas du noir et blanc, du noir. על האיכות של השחור בתוך הסרט. Comment on peut obtenir le noir?
איך אפשר להציג את עושים השחור מה? בסרט בקולנוע? Mais le vrai noir. Alors, Kurosawa, il ne parlait pas ni français, ni anglais, ni rien קורוסאווה du לא tout. דיבר שום דבר חוץ מיפנית, On avait une traductrice qui... הייתה להם מתרגמת, Il était tellement méthodique הוא היה כל כך מתודי, que la question tombait. Et là, moi, que j'avais un autre rythme que lui, parce que je fais des films peut-être un peu lents, mais dans la vie, je suis très rapide. הוא פתאום גילה שבעצם הם פועלים כאילו בקצב שונה. הוא אמנם עושה סרטים איטיים מאוד, אבל בחיים הוא מתנועע והוא מתנהג בקצב מהיר מאוד, Et lui, il est très lent dans la vie, והוא איטי מאוד בחיים, mais très קורוסאווה. rapide dans les films. הוא היה, Exactement אבל le מהיר contraire. מאוד בסרטים. On avait אבל deux ההפך. rythmes différents. השיחה ביניהם התנהלה בשני קצבים שונים. Finalement, la communication s'est passée avec un timing intermédiaire. ובסוף השיחה הייתה צריכה להתנהל בקצב שהוא באמצע, בין זה שלו לזה של קורוסאווה. Je reviens à Madame Caraïne. עכשיו הוא חוזר לגברת קראינדרו. Alors, je pensais donc à quelque chose qui pouvait être... Je parlais de Kurosawa parce que je suis revenu. Et contrairement à ce qu'on pensait, moi, chaque matin, en portant un kimono que j'avais amené du Japon, je mettais le Vivaldi. הוא נזכר בקורוסאווה משום שכאשר הוא חזר אחרי אותה פגישה, Comme une réaction contre בכל Kurosawa, בוקר, בכל בוקר הוא היה לובש קימונו ומאזין לקונצ'רטו מסוים של ויוולדי. Et alors j'ai dit à Hélène Caraïdre quand j'ai appelé, je lui ai dit, écoute, je veux quelque chose comme le concerto per due mandolini de Vivaldi. וכאשר הוא קרא לאלני קראינדרו כדי להתחיל לעבוד איתה, הוא אמר לה, אני רוצה משהו כמו הקונצ'רטו לשני מנדולינות של ויוולדי. Ça sera la musique du metteur en scène. זאת תהיה המוזיקה שתלווה את הבמאי. Mais il faut que ça soit, le morceau musical que tu m'offres, que ça soit quelque chose qui peut se transformer. אבל אותו קטע מוזיקלי שאת הולכת להציע לי, הוא חייב להיות מסוגל להשתנות במהלך הסרט, לקבל צורות שונות. Ça peut être de la musique classique, זה יכול להיות מוזיקה קלאסית, il peut devenir de la musique grecque populaire, הוא צריך בשלב מסוים להפוך למוזיקה יוונית עממית, et il peut devenir rock. ואולי הוא צריך להפוך בשלב מסוים למוזיקת רוק. En effet, Madame Caraïdro, il a répondu de la meilleure façon à ça, je pense. היא הגיבה בצורה הטובה Qu'elle ביותר. a fait quelque chose qui a fonctionné de toutes les façons היא possibles עשתה משהו שבאמת musicales. תפקד בכל הפוזיציות האפשריות. Depuis, je travaille avec elle, et vous avez travaillé avec elle. Je ne sais pas מאז dans les הוא prochains, עבד רק איתה. parce que dans les prochains, il y a la musique de Kurt Weill. הוא עבד עד היום איתה, משום שבסרט הבא הוא עומד להשתמש במוזיקה של קורט וייל. Alors, et chaque fois, cette femme donnait vraiment quelque chose qui fonctionnait comme une deuxième identité du film. ובכל פעם המוזיקה של קראינדרו תמיד תפקדה כאילו כזהות מקבילה של הסרט. Comment elle travaillait? איך היא עבדה? Elle ne lisait pas le scénario. היא לא קראה את התסריט, Je lui racontais l'histoire הוא סיפר לה את הסיפור, avec tous les détails possibles. עד כמה שאפשר יותר מפורט. Comme on raconte à un enfant un conte de fées. כמו שמספרים סיפור לילד, אגדה. Elle a enregistré ça. אלא quoi? Enregistré. היא הקליטה את זה. Ça, un magnétophone. היא ממש הקליטה את זה על מכונת הקלטה. Elle allait chez elle. היא חזרה הביתה, Elle s'asseyait au piano. ישבה ליד הפסנתר, Elle mettait la voix, ma voix, היא dans un האזינה haut-parleur. לקול שלו
מן הטייפ, Et pendant qu'elle écoutait les récits du film בשעה שהיא que je שמעה racontais, את סיפור הסרט, elle essayait de trouver היא ניסתה למצוא les tons את הקצב pour la musique qu'elle allait écrire. למוזיקה שהיא עומדת Elle לכתוב. faisait des provini, היא הייתה עושה ניסיונות, moi j'allais, j'écoutais le... הוא הלך ושמע את הניסיונות שהיא הקליטה, il y avait un que je lui disais d'essayer de l'avancer. והוא היה מצביע על אחד שנראה לו שראוי להמשיך ולפתח אותו. J'allais dans l'autre chambre הוא הלך לחדר השני, pour ne pas être présent pendant C'était le qu'elle jouait au large, là. piano, comme si cette musique s'adressait à moi, tout seul, כאילו dans un lieu המוזיקה הזאת פנתה רק vide. אליו, שלא יהיה אף אחד סביבו כשהוא שומע, Et comme ça, c'est écrit avec des oui et des non, toute la וככה musique. המוזיקה הזאת התקדמה, כאשר בכל פעם הוא אמר, את זה אני כן מקבל, את זה אני לא מקבל, את זה אני כן מקבל, אני לא מקבל. כך התפתחה המוזיקה, כך פותחה המוזיקה לכל סרט. C'est une façon assez étrange peut-être, זאת אולי דרך קצת מוזרה לעבוד על המוזיקה, mais je pense que ça a donné à nous deux, אבל זה בסופו של דבר נתן c'est ce qu'on שלהם appelle collaboration שיתוף פעולה, au sens au plus noble du mot. שיתוף פעולה במובן האצילי ביותר של המילה. כן, ובכן השאלה קצת ארוכה, מבקשים ממני לחזור עליה. קודם כל, הוא מביע תודה לתאו אנגלופולוס, אחר כך הוא מציין שנוב בערפל זה אחד משני הסרטים שהוא ראה, שברגע שהוא גמר לראות הוא התחיל לראות אותו שוב. הסרט השני היה סוד הקסם הבורגני של מנואל, ועכשיו הוא רוצה לדעת, אולי במקביל למקום שגיטאי תופס בתוך התרבות הישראלית, מה המקום שסרט כמו נוב בערפל, ואולי כל הקולנוע של אנגלופולוס, תופס בתוך התרבות היוונית של היום. Bon, d'abord, il faut que je vous dise une vérité qui existe partout. הוא חייב להגיד לכם אמת שקיימת בכל מקום. Je pense qu'il y a un proverbe qui existe dans tous les pays. En hébreu aussi. Aucun profite de son pays. אין נביא בעירו. Prophète. Vous savez que Orson Welles a été exclu de l'Amérique. אתם יודעים שאורסון וולס נאלץ להסתלק מאמריקה. Quand je suis entré ici, j'ai vu un film qui est mon film préféré. כשנכנסתי להנה, זאת אומרת למקום, ראיתי פלקט של הסרט החביב עליו ביותר. Que je considère, pas seulement moi, mais énormément de metteurs en scène comme le meilleur film de l'histoire du cinéma. סרט שאני חושב, לא רק Citizen Kane. לא רק אני, אלא רוב הבמאים ואנשי הקולנוע בעולם חושבים שהוא הסרט הכי טוב שנצא אי פעם, האזרח קיין. Citizen Kane était un échec total. סיטיזן קיין היה כישלון מוחלט. Orson Welles, il a fait encore deux films, etc. Pas accepté, il est parti des États-Unis. אורסון וולס ניסה לעשות עוד סרט בארצות הברית. Ça n'empêche Ou pas Lloyd qu'il Cabell, c'est ou un hasard. personnage emblématique de toute l'histoire du cinéma. ולמרות זאת הוא דמות בולטת במיוחד בכל תולדות הקולנוע. Bon, c'est pas général. Il y a des fois que des gens n'aiment pas des films d'un metteur en scène de leur pays. Et ça, c'est normal. C'est-à-dire ils ont tous les droits d'aimer ou ne pas aimer. לא צריך לעשות הכללות, לפעמים אנשים לא אוהבים סרט של במאי שהוא בן ארצם, אבל זכותם לאהוב או לא לאהוב. La seule chose que je veux dire, c'est qu'il y a des films qui, parfois, c'est les temps qui décident de leur importance ou non. מה שהוא מנסה לומר זה שיש סרטים שרק הזמן יקבע באיזו מידה הם חשובים או לא. Il y a des fois qu'on a dépassé parfois beaucoup de films et on les découvre quelque temps après. קורה
מזניחים סרט, מתעלמים ממנו ומגלים אותו רק אחרי הרבה שנים. Ceci dit, je ne réponds pas sur Amos Gitaï parce que là, הוא לא יכול לענות לך על עמוס גיטאי. je ne peux pas. Je dis en général que, vous savez que quand j'ai fait l'idée qui existait en Grèce sur moi, c'était des plans longs, etc. Tout ce que vous voulez. ביוון חשבו עליו בזמנו במונחים של שוטים ארוכים מאוד, קצב איטי מאוד, כל מה שאתם רוצים. Maintenant, היום, moi je ne conduis pas. Je ne sais pas conduire, je n'ai jamais su conduire. הוא לא יודע לנהוג, הוא לא נהג אף פעם. Donc, je prends le bus אני תמיד לוקח את האוטובוס, עולה לאוטובוס, pour aller à mon bureau. כדי ללכת למשרד, Et là, dans le bus, il y a des gens. והאוטובוס יש כמובן אנשים. Et il y a quelques temps, quelques années, qui me reconnaissent. וכמה מהם מזהים אותי. Et ils disent, ça c'est très émouvant, והם je peux le אומרים לי, dire parce וזה que c'est la נוגע מאוד vérité. ללב. Heureusement que vous existez. למזלנו אתה קיים. Et je vois que le public grec, malgré l'idée d'autrefois que Théo, c'est un cinéaste qui fait des films longs et lents, etc., ואני רואה שהקהל היווני, למרות שפעם זיהו אותי עם סרטים איטיים, עם שוטים ארוכים maintenant וקשים, c'est tout à fait une autre histoire. והיום היחס שונה. Donc, laissons le temps parler aussi sur Amos Gitaï. תניח לזמן לדבר גם בנוגע לסרטים של עמוס גיטאי. כן, רגע. כן. השאלה היא מה בדיוק הרשים אותו בתוך הסרט בסטוקהולם. צילום ועריכה וסיפור. הלומייר. C'est un film qu'on peut considérer réel et en même temps il y a quelque chose de tellement abstrait qui te pousse vers une sorte de peinture abstraite. זה סרט שמצד אחד אפשר להתייחס אליו כסרט ריאליסטי, מצד שני הוא סרט כל כך אבסטרקטי שהוא כאילו דוחף אותך להתבונן בו כמו בציור אבסטרקטי. Et puis le passage d'un monde à l'autre, d'un monde obscur à l'autre monde qui est plus מעולם אחד est חשוך לעולם fait de אחר, telle façon עשוי בצורה כזאת, que malgré que tout le monde croit qu'il était chrétien fidèle, למרות שכולם חושבים שטרקובסקי היה נוצרי אדוק, moi je pense que tout ce que j'ai vu, c'est de plus agnostique que j'ai vu. והוא חושב שהסרט הזה הוא אולי הסרט הכי אגנוסטי שהוא אי פעם ראה. Naturellement, les êtres humains, et les metteurs en scène sont aussi des êtres humains, avec des faiblesses aussi. Ils montent et ils descendent. On peut aller vers une direction et croire à quelque chose, et puis aller de l'autre côté, complètement de l'autre côté, et ne croire à rien. Ça, c'est le jeu de la vie. אנשים, וגם במאים הם אנשים, הוא אומר, קורא להם, יש להם עליות וירידות. הם לפעמים הולכים לכיוון מסוים, הולכים והולכים והולכים, ואחר כך, כשלא מוצאים את מה שהם מבקשים, הם חוזרים אחורנית, ומאמינים בהפך, אבל זה משחק החיים. כן. השאלה היא איך מגיע אנגלופולוס בשוטים המורכבים שלו, שיש בהם הרבה מן המזרסצנה והרבה משתתפים וסצנות מורכבות, איך הוא מגיע לזה? Je ne sais pas, qu'est-ce que ça veut dire, comment on prépare normalement un plan, c'est-à-dire il y a l'idée du plan, comment le faire. יש רעיון, שהוא הרעיון בסיסי, משהו חגה בעצמו. Tu places les acteurs, tu fais les אתה מסביר répétitions. לשחקנים מה שאתה רוצה מהם, מה הם צריכים לעשות. Ça dépend
moi, j'ai l'impression que là, c'est pour ça que je parlais des plans longs, plans courts, etc., ולכן הוא דיבר על שוטים ארוכים וקצרים. qui est quelque chose de très naturel, de naturel à chacun. לכל אחד, הטבע שלו מכתיב. choisir l'un ou l'autre. הוא רוצה לדבר, כן. Comment s'exprimer, comme ça ou comme ça. Ça, c'est... On est choisi... זאת בחירה אישית של כל במאי, אם הוא רוצה שוטים ארוכים או קצרים. Une fois, j'ai fait... Quand j'avais fait la... Il y a une scène dans les voyages des comédiens, un plan de 10 minutes. במסע השחקנים יש שוט של 10 דקות. Très complexe. מאוד מסובך. Avec 13 positions de la caméra différentes. עם 13 עמדות שונות של המצלמה. La caméra sur un dolly המצלמה על דולי. et qui circule dans une salle de danse שזזה בתוך אולם ריקודים. où il y a des groupes politiques différents קבוצות פוליטיות שונות. qui s'affrontent avec des chansons שמתעמתות באמצעות שירים. et ils dansent entre eux. ורוקדות אחד עם השנייה. Alors, 13 positions de caméras différentes. 13 עמדות מצלמה שונות. Et j'avais fait les... Après, c'était après la dictature de colonel, où Mélina Mercouri et Jules Dassin, peut-être vous connaissez les noms, sont revenus en Grèce, quand les colonels sont partis. הסרט נעשה בתקופה שאחרי המשטר הצבאי, כאשר מלינה מרקורי חזרה ליוון יחד עם בעלה עם ז'יל דסן, והיא בסופו של דבר הייתה גם שרת התרבות. Moi, j'avais fait ces plans, cette scène, pendant les colonels. Et même, j'étais obligé, parce que la salle, c'était la salle d'un hôtel. את הסצנה הוא צילם כאשר היה עדיין משטר צבאי, והוא צילם אותה באולם גדול של בית מלון. Et le propriétaire de l'hôtel, quand il a écouté une répétition, il a appelé la police. כשהוא שמע את החזרה הוא מיד צלצל והזמין את המשטרה. Parce que le plan était subversif. כי נראה לו שהשוט הזה הוא מאוד סוברסיבי, מאוד חתרני. Et j'ai dû faire une répétition devant la police. והוא היה צריך לעשות חזרה נוספת לפני המשטרה, כדי שהמשטרה... Mais heureusement, les musiciens avaient l'idée de passer seulement les chansons qui étaient de droite et pas de gauche. למזלו, המוסיקאים הבינו את הרמז וניגנו רק את השירים שמזוהים עם הימין בגוון. Et comme ça, on a pu tourner. וככה הם הצליחו לעבור את מחסום הצנזורה. Bon. Alors, j'ai fait la projection pour Mélina et Jules Dassin. Ils m'ont demandé de le voir. Ils avaient attendu. Alors, Jules Dassin, quand la scène est terminée, il s'est retourné, il m'a dit, mais combien de temps tu as fait pour tourner cette scène? Jules Dassin, היה במאי גדול. אחרי שהוא ראה את הסצנה, הסתובב, פנה לתיאו ושאל אותו, כמה זמן זה לקח לך לצלם את הדבר הזה? Je lui dis, répétition, un après-midi, et tournage le lendemain l'après-midi. התשובה הייתה חזרה יום אחד, אחר הצהריים אחד, והצילומים אחר צהריים שני. Combien de prises? כמה שוטים, כמה טייקים? 3. 3 טייקים. Donc l'une, la première était nulle. הראשונה לא הייתה שווה כלום. La deuxième, comme ça. השנייה הייתה Et la troisième, juste. השלישית, זה היה הטייק הנכון. Et il m'a dit que moi j'ai mis, pour faire un plan aussi long avec Charles Lawton, dans un film qu'il a tourné en Amérique, j'ai mis 3 jours du matin au soir. וז'יל דסן אמר לו, אני בשביל שוט באותו האורך, עם צ'ארלס לוטון בסרט שעשיתי בהוליווד, השקעתי 3 ימים מהבוקר עד הערב. Bon, moi, je peux tourner des plans très compliqués de façon relativement rapide. Mais quand j'ai à faire un gros plan, peut-être je peux perdre une journée. אצלי יכול לקרות שאני יכול לצלם שוט ארוך ומורכב ומסובך מאוד, מהר מאוד,
לעומת זאת, כאשר אני צריך לצלם קלוז-אפ של דמות מסוימת, זה יכול לקחת יום שלם. Bergman dit que la géographie, c'est le visage humain. ברגמן טוען שהגיאוגרפיה זה פני האדם. Moi, je dis que la géographie, c'est le corps humain הוא en אומר- mouvement. הוא אומר שהגיאוגרפיה זה גוף האדם בתנועה. אפרופו העניין של קלוזאפ, אז אולי באמת מה היחס שלו, למה ההימנעות הזאת מצלמים קלוזאפ? השאלה היא מדוע יש הימנעות כל כך גדולה מקלוזאפים בסרטים של אנגלופולוס. La question est pourquoi tu utilises si peu de close-up, des gros plans. Je parlais tout à l'heure. Je dis que j'utilise des plans, des gros plans, quand je trouve que c'est absolument nécessaire, הוא משתמש בהם רק כשהוא חושב שזה חיוני. qu'il n'y a aucun autre moyen pour montrer quelque chose que je veux montrer. שאין דרך, שום דרך אחרת כדי להראות את מה שהוא רוצה להראות. Autrement dit, c'est une autre conception du cinéma que celle qui utilise continuellement de gros plans. זהו, זאת גישה שונה לחלוטין מן הגישה של הקולנוע שמשתמש כל הזמן בקלוזאפ. D'abord, si on fait des gros plans, on perd la dialectique entre l'espace et la personne, et le mouvement de la personne, des acteurs. אם עושים בקלוזאפ, מאבדים את הדיאלקטיקה שבין הדמות והמרחב שבתוכה הוא נמצא. Et la dialectique encore plus terrible, c'est qu'on perd la dialectique entre l'espace et le temps. ומאבדים את הדיאלקטיקה שבין המרחב והזמן. כן. השאלה היא לגבי הצילום של היד בנמל סלוניקי בנוף בערפל. הוא בנה את היד. Je l'ai fait. היא נבנתה במיוחד למטרה הזאת. Seulement, il y a là quelque chose, puisque je parlais de Tarkovsky tout à l'heure, que la main n'a pas de doigts. ליד שהוא בנה חסרה אצבע. Donc, il ne montre pas de direction. הוא לא מראה, היד לא מראה שום כיוון. Si Tarkovsky le faisait, אם טרקובסקי היה עושה את הסצנה הזאת, le doigt, il aurait montré, il existait un doigt. האצבע הייתה שלמה והיא הייתה מראה כיוון מסוים. כן. אני אחזור על השאלה, כן, הוא התחבא שם. משום שקודם דובר על כך שסטוקר הוא סרט אגנוסטי, הוא רוצה לדעת איך תאו מתייחס לסרטים של עצמו, אם הם אגנוסטיים, דתיים, ובמיוחד על נוף בערפל. Il y a une expression qui dit je parle là de 2 ou 3 choses que je sais d'elle. Le problème, c'est qui est elle. יש ביטוי שאומר 2 או 3 דברים שאני יודע עליה. השאלה היא מי זאת הזהות שעליה הוא יודע 2 או 3 דברים. השאלה היא השפעות לא קולנועיות. Je pense que c'est la littérature, naturellement. הספרות, quelle littérature? Oh, tu sais, là, toute. כל הספרות. זה קצת הרבה. Quand j'étais jeune, je partais de l'école, je faisais les malades pour lire Dostoïevski. כשהוא היה בבית ספר, הוא הסתלק מהלימודים כדי לקרוא את דוסטויבסקי. À l'époque où j'étais étudiant à la faculté de droit, parce que ma famille voulait que je devienne avocat, au lieu de lire les romans, le code, les justes, les livres de droit pendant que
je lisais tout ce que tu veux, surtout la poésie. Je pense que là, s'il y a encore quelque chose auquel je me réfère de temps en temps, très souvent, récemment, je lis pour une revue des poèmes de Seferis, un poète prix Nobel grec, qui est un de mes poètes préférés. הוא למשל אומר אחרי זה, אחרי בית הספר, כשהוא הלך לאוניברסיטה והלך ללמוד משפטים מפני שהמשפחה שלו החליטה שהוא צריך להיות עורך דין, לא הייתה דעה שונה כמובן, הוא קרא כל דבר אפשרי, אבל הוא מציין שעד היום אולי הספרות הקרובה אליו ביותר זה השירה, והוא מזכיר שרק לאחרונה קרא ספר שירים של סופר יווני בשם ספריס, שזכה גם לפרס נובל, וזה הותיר עליו רושם עמוק מאוד. Et aussi, je pense, des influences qu'on reçoit tous. Vous savez que c'est curieux que les gens qui font ce travail, je pense beaucoup de gens, beaucoup de cinéastes, ils sont ouverts. C'est-à-dire, il y a des choses qui passent dans la vie et que les autres gens ne les remarquent pas. Et les écrivains ou les cinéastes, etc., ils sont ouverts à n'importe quelle chose, événement ou image ou n'importe quoi qui passe devant, et ils les retiennent comme si automatiquement, sans faire spécialement un travail spécial. חוץ מזה, Reste ça, et quelque temps après, il ressort et il demande d'être montré. חוץ מזה, לאנשים שיש רגישות אומנותית, בין אם זה במאי או סופר, הם מתרשמים מדברים שקורים, שחולפים לפניהם, וגם אם הם לא באופן אוטומטי מיד הופכים את הדבר הזה לסרט או לספר, זה שוקע בפנים, ואולי אחרי זמן זה יעלה בחזרה, וזה ידרוש איזשהו ביטוי מן האומן עצמו. שאלה אחרונה, בבקשה. השאלה היא קצת יותר פירוט לגבי השוט של היד שיוצאת מן הים בסלוניקי. J'ai essayé d'expliquer tout à l'heure que je ne peux pas donner des réponses techniques parce que la technique est dans une chose qu'on appelle l'expression. הוא לא יכול לתת תשובות טכניות כי הטכניקה היא חלק אצלו ממה שנוהגים לכנות ביטוי. Et l'expression ne se traduit pas. ואת הביטוי אי אפשר לתרגם במונחים אחרים. C'est comme si on écrit. Qu'est-ce que vous pouvez dire à quelqu'un? Comment vous écrivez? Comment? כאשר מישהו כותב ספר, מה אפשר לשאול אותו? איך אתה כותב? Je pense que c'est une question un peu, je sais pas. Même s'il donne quelqu'un une réponse, ça serait une réponse pour donner une réponse. גם אם מישהו ייתן תשובה לשאלה כזאת, זה רק כדי לצאת ידי חובה, אבל לא משום שזאת ממש תשובה. En fait, à mon avis, je ne parle pas seulement de moi, je parle pour tout le monde, il y a quelque chose qu'on peut appeler mystère. הוא חושב שלא רק לגבי הסרטים שלו, אלא לגבי הסרטים של כולם, יש משהו ביצירה שהוא יכול רק לכנות במילה מסתורין. Qui ne s'apprend pas. שאי אפשר ללמד. Il ne s'apprend pas à l'école. שאי אפשר ללמד בבית ספר. Je suis, excusez-moi que je me trouve dans une école. הוא מבקש סליחה משום שנמצא בבית ספר. Mais moi, j'étais à l'IDEC. הוא למד באידק, בבית הספר. Ou de l'IDEC, j'étais expulsé וזרקו אותו משם. à la fin de la première année. אחרי השנה הראשונה. Je vais relier, c'est ce que j'ai dit avant, avec ça. אני אקשר את מה שאמרתי קודם עם זה. Chacun des élèves de l'école devait faire un découpage d'un petit film, le découpage d'un petit film qui devait
tourner à l'école. Et c'était ma journée. Je כל devais אחד faire מהתלמידים התבקש לתכנן סרט קצר שהוא יצלם בבית הספר. וכל אחד היה צריך לבוא ולהציג בפני המורה את אותו הסרט שהוא מתכנן לעשות. Alors, j'arrivais un peu en retard, un peu anxieux, tout ça. Je suis monté sur... le professeur était un peu en colère parce que j'étais en retard. Je suis monté sur eux. Il y avait un banc et un tableau. J'ai pris la craie pour faire mon découpage. Et j'ai fait un cercle. זהו. maintenant il faut que je traduise. זה היה התור שלו, הוא הגיע לכיתה, הוא הגיע קצת באיחור, הוא היה קצת חרד, המורה היה קצת כועס משום שהוא הגיע באיחור, והוא התבקש להציג את התוכנית שלו, הוא לקח את הגיר, הלך ללוח וצייר מעגל. Alors le professeur, qui était encore en colère, il m'a dit, mais qu'est-ce que c'est ça, monsieur? אז המורה, שהיה עדיין בכעס גדול, שאל אותו, מה זה אדוני? Ah, je lui ai dit, monsieur, c'est un panoramique 360 degrés. אז הוא הסביר לו, זה צילום פנורמי 360 מעלות. Il est devenu rouge. Et il m'a dit, allez vendre du génie en Grèce. לך, המורה כל כך כעס, שאומר לו, לך תמכור את הגאוניות שלך ביוון. Et ensuite, il est allé à la direction אחר כך הוא הלך להנהלה, et il a demandé mon expulsion. ודרש שיזרקו אותו מבית הספר. Ça, c'est mon expérience de l'école. זאת החוויה שלו בבית הספר. Ah, je ne l'ai pas revu. Maintenant, je suis dans le bord de direction de l'école. Hein. אבל עכשיו הגיע תורו להיות מנהל בית ספר. אם יש שאלות נוספות, רבותיי, אני רוצה להודות לכם. אני בראש ובראשונה רוצה להוציא